השנה האחרונה הייתה שנה מאתגרת מאוד למערכת הביטחון. ערב ראש השנה השתקד ומדינת ישראל בעיצומו של גל טרור שהחל שנה קודם לכן. התראות מודיעיניות מעלות חשש להתגברות טרור היחידים, ובצהל ובשבק לא לוקחים סיכונים ומאבים כוחות ביהודה ושומרון, המשטרה מעלה כוננות בירושלים. כמה חודשים לאחר מכן יגיד ראש השבק כי ישראל סיכלה את הטרור בזכות עקשנות אל מול הטרור, בזכות התשה אל מול הרחוב הפלסטיני, שלא ראה תהודה ויציאה לרחובות עם הסכינים. עזרה צהל המשיך להוביל הרמטכ"ל גדי איזנקוט את הצבא בתוכנית הרב שנתית גדעון, סיכם את השנה בשורה של אימונים שלא נראו כמוהם מאז קום המדינה. סיעם של האימונים באו לידי ביטוי בתרגיל הגייס הצפוני שהתקיים החודש, והכריזו מפקדי הגזרות כי האימות הבא מול חיזבאללה הסתיים בהכרעה ברורה ולא בהרתעה, כפי שהיה נהוג לומר עד היום. משרד הביטחון קלט מערכת הגנה חדשה קלע דוד, עבד רבות על שדרוג מערכת כיפת הברזל, והמשיך להשקיע בפיתוחים רבים ובטכנולוגיות שישנו את הלחימה בעתיד. בגבול הדרום החלה בניית המכשול התת-קרקעי שאמור בשנה הקרובה למנוע חדירת מנהרות טרור לשטח ישראל, ובשנתיים הקרובות למנוע מהאיום הזה להתקיים. חיל האוויר עשה היסטוריה בקליטת מטוסי האדיר ה-F-35, חיל הים קלט צוללת חדשה ודבורה חדשה, והשריון ממשיך להתחדש בטנקים חדשים וממוגנים. השבק נכנס עמוק לתוך הרשתות וסיכל מאות פיגועים, וצהל חיזק את העומק שהפך את כוחות החי"ר ליחידות מיוחדות, צירף אל שורות צהל קומנדו חדש, ושינה באופן דרמטי את ההכשרות מלוחמות וגדודים מעורבים ועד לוחמי עילים. השנה מסתכמת כאתגר גדול של כלל גופי הביטחון בישראל ומביאה עם השנה החדשה אתגר גדול יותר כמו מניעת התבססות איראנית בגבולות ישראל, חימוש חיזבאללה בנשק מדויק והתעצמות חמאס, בעיקר בגזרת איוש, שם הם עוד מנסים להקים קני טרור שיאתגרו את ישראל בשורה של פיגועים קשים. השנה הקרובה צהל צפוי לסיים את ההכנות לאימות רב זירתי, בתקווה שגם השנה הזו תהיה שנה שקטה. נאחל לכל לוחמי מערכת הביטחון, מג"ב ומשטרת ישראל שנה טובה ושקטה.